isso aqui é engraçado, era muito subjetivo, era o carisma, o nosso critério. Isso foi uma coisa meio que assim, surgiu na minha... Mesh, Alba, Shalom. Shalom, Amit. Shalom. רגע, זה כבר פתיחה טובה, למה? אוקיי, שחקנים, אוקיי. אדר, בוא. מה? אבל זה רגע, בוא. בוא, אדר. בוא, כבר, בוא. Silence on the stage. Action. עוד פעם אתה, זה לך בושה למה שעשית לי, ועכשיו אתה בא? באמת, אחרי שלא שילמת גם על בית חולים. נו עוד פעם אתה, אחרי כל מה שעשית לי, לך מפה כבר. לא רוצה ללכת. לך, הפחדן. אני לא רוצה. למה לא ברחת? למה נשארת ביירית עכשיו? כי אולי הרגו לי ברגל, ולא יכלתי ללכת, ואתה ברחת כמו ללכת קצת פחדן פישר, לך. אבל אתה תראה מה זה. לך. אתה תראה מה זה. יפה מאוד, גל. יפה מאוד. מדהים. סוף סוף. עוד טייק של המצויר בגלל ש... בגלל שלא נטפלתם לרעיון. נכון. אם אתה ברחת, אתה היית פחדן. ואתה מסכים את הצבא. הוא אומר שזה אתה. תעשו מריבה, ואז בסוף אתה הולך. אקשן. עוד פעם אתה? למה? אקשן! עוד פעם אתה? כן. איך יכלת לרטוש אותי ככה? לא נטשתי אותך בכלל. חשבתי שראיתי את המסוקים. אתה ברחת, אתה פחדן, מושב טובי. פצוע בנשק. בכלל לא. כן, אני עכשיו פצוע בבית חולים בגללך. זה לא בגללי, זה בגללך. לא ולא, אתה נטשת אותי בזמן הקרב. איזה מין גיבור אתה? מין גיבור. מילות תואר. למה? למה, עומרי? למה? מה זה היה? אתה משקר! אתה ברחן, פחדן, לך עכשיו. לך אבל זה רק בגללך, כי אתה פחדן. אתה לא חבר שלי יותר, ובסך לעולם, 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 אתה לא חבר שלי.